כתוב בזוהר הקדוש שימי ספירת העומר הם ימים של דין, שהקדוש ברוך הוא מנסה אותנו. למעשה כל זה זה לעזור לנו לתקן את עצמנו, ועיקר התיקון זה תיקון המידות בין אדם לחברו. אומר הזוהר הקדוש שבתוך ימי ספירת העומר יש ימים שיותר קשים, יותר יורדים לעומק הבירור והנפש, ויש ימים יותר מתונים. אומר הזוהר הקדוש, היום הקשה ביותר בספירת העומר זה י' ח' באייר, מה שאנחנו נוהגים יותר לקרוא ליום הזה ל"ג בעומר. זה היום של הקושי ושל הצמצום הכי גדול. ואנחנו רואים שביום הזה, למעשה, בפרט מי שזוכה להיות אצל רבי שמעון במירון, ובכלל, היום הזה מרגישים הערה מאוד מאוד גדולה, של שמחה מאוד גדולה. שואלים שאלה, איך היום שלמעשה, על פי הסדר של התיקון, של ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה היום שנקרא בלשון המקובלים הקטנות שבקטנות, זה הצמצום שבצמצום, הפך להיות היום הכי שמח, היום הכי גדול בימי ספירת העומר, גדלות שבגדלות. כל זה, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, כל זה זה הכוח של הצדיק. הצדיק יכול להפוך את הקטנות שבקטנות לגדלות שבגדלות. הלכה למעשה של היסוד הזה שאנחנו לומדים מעניין של ל"ג בעומר זה, אנחנו נמצאים בדור של עקבתא דמשיחא, דור של אין ספור הסתרות, אין ספור התמודדויות, קשיים, מה שעובר על כל אחד ואחד מאיתנו, עם ישראל, בבחינה של צעקת הלב לקדוש ברוך הוא על הגאולה ועל הישועה. אנחנו לומדים מפה יסוד מאוד גדול. האור של הצדיק יכול להפוך את הקטנות שבקטנות לגדלות שבגדלות. דהיינו, זה כל היסוד של ההתקשרות עם הצדיק. שואלים הרבה פעמים את השאלה, איך מתקשרים עם הצדיק? מה זה אומר הלכה למעשה? אז יש בזה כמה וכמה עצות, הלכה למעשה, איך מתקשרים עם הצדיק. דבר ראשון, להשתדל כל מי שיכול להדליק נר לצדיקים האמיתיים. ובפרט, שמעתי מכמה וכמה מצדיקים גדולים שאמרו שהם נוהגים להסתכל בלוח השנה לראות איזה אורצת יש היום של צדיקים גדולים ומדליקים להם נר באותו היום. עצם העובדה שאנחנו מדליקים נר לרבנו, לרבי שמעון בר יוחאי בל"ג בעומר, לכל אחד מהצדיקים ביום ההילולה שלהם, זה כבר יוצר בליבנו התחברות והתקשרות עם הצדיקים. דבר נוסף זה ללמוד את התורה של הצדיקים או סיפורים של הצדיקים. על ידי הלימוד התורה של הצדיקים ולשמוע סיפורים על הצדיקים, הלב מתקשר, הלב מתחבר. כי באמת בתוך הלב שלנו אנחנו רוצים להתחבר, תמיד רוצים להתחבר. על ידי העצות האלה אנחנו זוכים להתחבר בלב ובנפש עם הצדיקים. ואז אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, כוח הצדיק להפוך את הקטנות שבקטנות לגדלות שבגדלות.